אוקיי. טוב. שרת התפילות במרחב הציבורי בתל אביב, לקראת החגים, נמשכת. היום ראש העיר חולדאי כותב בחשבון הפייסבוק שלו את הדברים הבאים. איננו מאפשרים תפילה בהפרדה מגדרית עם מחסומים פיזיים במרחב הציבורי. זה מה שעמותת ראש יהודי ביקשה, ולזה סירבנו. לא נקיים מחיצות והפרדות בין גברים לנשים, בין אב לביתו במרחב הציבורי. אני מייצר חיבורים בין בני אדם ולא מחיצות. שלום, אנה פינס. שלום, איילה. ערב טוב. למה הם קפצו לתוך האירוע הזה? זה פשוט נשגב מבינתנו. כאילו, אנחנו בסוף, נשאר לנו לכולנו, לרובנו, טעם מאוד מר מהאירועים שקדמו לטבח 7 באוקטובר, שזה היה נראה שיא האויבות, ואז התברר שיש לנו אויבים אמיתיים ששוחטים ובוזזים ואונסים. פתאום לחזור לשיח הזה, למה? כן. תראי, אני חושבת שבאמת אם מסתכלים על התמונות משנה שעברה, הן לא מוסיפות כבוד לאף אחד. זה אירועים שאף אחד לא רוצה לראות פה שוב, בטח שלא העירייה. ובאמת ההתעקשות של העירייה ושל חולדאי בעניין הזה הפתיע לא מעט אנשים. למה פשוט לא לאשר את התפילות? עוד עניין, אני חושבת, איילה, שחשוב לשים אליו לב, עכשיו בפוסט שהוא מעלה בפייסבוק, פוסט שסך הכל כן מדבר על החיבור בין האנשים ורצון לחיות כאן בהרמוניה, חולדאי מדבר על העניין של ההפרדה המגדרית. אבל בתשובה שהעירייה שלחה בעצם לראש יהודי על העניין הזה, לא דיברו על העניין של ההפרדה המגדרית. זאת אומרת, זה לא בדיוק כמו שנה שעברה, שהעירייה הסכימה לקיים את התפילה במרחב הציבורי, אבל התנגדה למחיצה. פה בעצם העירייה אומרת, אנחנו לא נותנים יותר לכיכרות מרכזיות בעיר ולאתרים כאלה, כמו כיכר דיזינגוף שנמצאים במחלוקת, לא נותנים בהם יותר לערוך אירועים ממוניים כמו תפילות. זה אירוע מתקופת הקורונה, אין סיבה עכשיו לאפשר את זה. עכשיו, זה מעניין שחולדאי, כשהוא כותב בעמוד הפייסבוק שלו, הוא לא מביא את אותה סיבה, זאת אומרת, כמו שהמכתב הרשמי ששוגר מהעירייה, הוא פה מדבר יותר על עניין של ההפרדה המגדרית. שזה באמת השאלה, מה הלב המחלוקת מבחינת עיריית תל אביב? איך הוא יודע מה טוב לאב וביתו? איך הוא מתיימר להחליט עבור אב וביתו? זאת השאלה. איך הוא מתיימר להחליט עבור בעל ורעייתו? כל אדם, באמונה שלו, בתפיסות העולם שלו, אחד רוצה בהפרדה, אחד רוצה ביחד. מה זה השתלטנות הזאת? מה זה הקביעת החלטות הזאת? זה רוצה להתפלל ככה, מעולה. בבית דניאל לידינו רוצים להתפלל ביחד. מדהים, כל אחד לפי תפיסות העולם שלו. בחוץ, בפנים. מה זה הדבר הזה? מה למצוא כל מיני סיבות, ללבות את השנאה, ללבות את השסעים. ראינו את האוכלוסייה הדתית במלחמה הזו, ראינו את הנתינה העצומה שלהם למדינת ישראל. אני חושבת שרק זה צריך לגרום לרבים מאיתנו שהתייחסנו במין ככה הקמומיות אף קלה, לכבד ולקבל את הדברים האלה. זאת דעתי הצנועה והיא שלי. כן. אין ספק שכבוד הוא המפתח להכל. מה שעיריית תל אביב בעצם אומרת, ואני חושבת שזה גם מה שהפוסט של חולדאי מנסה להעביר, הוא, אנחנו לא נגד תפילות, אנחנו לא נגד תפילות במרחב הציבורי. הוא אומר, הבחירה של ראש יהודי לעשות את זה דווקא בכיכר דיזינגוף, אחרי מה שהיה שנה שעברה בהפרדה או שלא בהפרדה, זה לתקוע אצבע בעין. זה מה שאומרים לנו גורמים בתוך העירייה. סיפור הזה מאוד מאוד רגיש, ומן הסתם מעורר הרבה אמוציות. נראה לי כולנו מקווים לא לראות את אותן תמונות כמו של שנה שעברה. תודה רבה לך, אנה פינס. למישהו דחוף להעיר על זה הרבה? תודה רבה. זה נורא פשוט, כמו שאמרת. במרחב הציבורי תאפשרו גם מקומות שיהיה בהם הפרדה. מעולה. ומי שרוצה ללכת עם אשתו או עם ביתו, אז המרחב הכללי יהיה מחולק לכאלה שזה נוח להם ככה, וכאלה שנוח להם ככה. חיה לא ותן לחיות. לא אלה, כבוד הדדי ולא כפייה. לא של אלה מפה, בדיוק. ולא של אלה מפה. אני מציע לחבריי המתפללים, שבאמת, שהם יתעלו על עצמם ויבואו להתפלל בהפרדה בלי מחיצות פיזיות. בלי מחיצות פיזיות. שיתפללו, ואז נראים, באמת, זאת הייתה הכוונה. ואז יצא המרצע מן השק. שיבואו להתפלל, כמו שתכנו להתפלל בראש השנה וביום כיפור, שיהיו בהפרדה, מה שנקרא, כמו שמתכננים, אבל לא לשים הפרדה דה פקטו בלי מחיצות. בלי שום מחיצה. ואז, שנייה רגע, הרי בית המשפט לא יש שום מחיצות, וגם ראש העיר פה אומר, הוא לא מאשר הפרדה פיזית. ואז נראים, באמת,
זאת הסיבה האמיתית. או שהסיבה שמפריע להם באמת זה התפילות. אני מצא לראש העיר שיזמין את כל הציבור, החילוני והדתי, לעשות את העבודה הזאת ביחד, וכל אחד יעמוד איפה שנוח לו, וכולם יתחברו. נדב, בתור קיבוצניק מהצפון אני גאה בך ובתפיסה הזאת. הרוב חושבים ככה לדעתי. ברור, רוב הציבור הוא שפוי ונורמלי, ורוצה לכבד. בדיוק. מי שרוצה שיעשה לו ארוחת פאר בתוך הבית שלו. נכון. ומי שרוצה שיתפלל ככה, ומי שרוצה שיתפלל ככה, מה זה הדבר? אצלנו בקיבוץ, בבית כנסת או במתקן שמתפללים, נשים וגברים עושים את זה ביחד. מתקן. עשינו את זה, כן, לא, כי זה אודיטוריום כזה. כשעשינו את זה בבית כנסת אחר, שהיה שם הפרדה, אז חיבדנו, ונשים היו בעזרת נשים, והגברים בעזרת גברים, והיה מושלם. גם ככה טוב וגם ככה. חייב ותן לחיות. משהו מעניין. אני באתי ממדינה שכפייה דתית הייתה חובה. הייתה כפייה דתית. איראן. באיראן. עכשיו, רזה שח, אבא של שח, הוא עשה את הפעולה ההפוכה. הוא הוריד את ההיג'אב מאנשים. האנשים האיראנים בזמן קצ'אר, שושלת הקצ'ארית, היו כולם מאוד מאוד דתיים, מאוד... הוא הוריד להם את זה, הוא רצה לעשות מדינה מודרנית, בכוח הוריד להם את החיג'אב. וזה עשה את הפעולה ההפוכה. מה שגרם להתקציוניות האסלאמית, וזה הביא את המהפכה שתי דורות אחר כך. בדיוק. עכשיו, עכשיו הכפייה הדתית עושה בדיוק את ההפך. היום הרבה איראנים בכלל יוצאים מדת אסלאם, לא רוצים להיות דתיים, הרבה בורחים לנים נוצרים, נים דתיים ואחרות. זאת אומרת, זה בדיוק עושה את הפעולה ההפוכה. מדהים. כל קיצוניות לפה או לפה, מביאה לתהליך הפוך. כל פייה, כל פייה. זה תנועת המטוטלת המבורכת, אני מאוד מתחבר. באמת הסיפור הזה הוא רוכש וגועש בציבוריות הישראלית ב-24 שעות האחרונות. יותר מאיראן דונשות? ואני עדיין, אני חייב, אני פשוט נזכרתי הבוקר בנאום של יאיר גולן שהיה סגן רמטכ"ל. שהוא אמר שהוא מזהה תהליכים במדינת ישראל, שמזכירים לו את גרמניה הנאצית, ואני שאלתי את עצמי בכל רם, האם הוא מתכוון למה שקורה בעיריית תל אביב, למה שהם עושים. טוב. שאלה. מוגזם, מוגזם. טוב. מורנו, הגזמת, אני רק אגיד שאם העיר שחרתה על דגלי הפלורליזם, צריך לתת פלורליזם. אוקיי, חברים, חייב ותן לחיות, לכבד את כולם, אדם באמונתו יחיה.